אנחנו עכשיו בירקון, יהוד הנהג שלנו, הנהג שלנו, יופי יופי. וואי, שירה, כיף לך? כיף לך? כן? רוצה לשבת איתי פה? בואי. בואי, כיף, את תיסעי בהגה, רוצה? זה כיף לנסוע בהגה. כיף לנסוע בהגה. איפה אנחנו היינו? טלי, תחזיקי ותצלמי. וידאו, וידאו, זה מצלם וידאו. בואי, שירה. תמשיך לצלם וידאו. וואו, היא נוהגת. וואו, כן, שירה, כן, תנהגי, תנהגי. תנהגי. יפה. וואו, וואו, איך היא יודעת לנהוג. כן, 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 תנהגי, תנהגי, תנהגי. תנהגי, שירה, תנהגי, יופי, יופי, יופי. וואו, שירה הנהגת. שירה הנהגת. שירה הנהגת. וואו, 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 וואו. שירה הנהגת, איזה יופי, איזה מקסימה. שירה הנהגת, וואי וואי וואי. יואו. וואי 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 וואי. יאללה, תן לה, רוצה עוד? זהו, יאללה. תן לה עוד קצת, עוד קצת, אופה. שירה הנהגת, וואי וואי וואי. כיפה? יאללה. ואם קורה משהו, אתה יודע, אתה עוצר את זה, אתה לוחץ כאן, תעשה ברקס, ברקס. ברקס, כן, לא, לא. קדימה, כן, כן, קח את זה אליך. עד הסוף, נו. יפה. הבנת? וזה קלי, עוצר את הזה. הבנת איזה יופי? ותעשה קדימה. לא, תחץ כאן משהו כזה. לא, אתה לוחץ כאן, אתה רואה כאן? בעדית הזו? יופי. יופי, הבנת? ולוחץ כאן? אם קורה משהו. יאללה, תנהגי, נו. נו, תנהגי, אתה תפיל אותו למים, אני כבר יודע, אני רואה את העתיד. וואי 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 וואי. תצלמי אותנו. אני עכשיו עסוקה עם הנייר שלי. רגע, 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 רגע. איזה גלים, וואי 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 וואי, איזה גלים, וואי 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 וואי, תלמי לי, תלמי. רוצה לבוא אליי? כן, רוצה לבוא אליי? היא רוצה לבוא אליי. כך, היא רוצה לבוא אליי. בוא אליי. שלום, רוצים סיבוב? בואו. יאללה. תעביר אותה אליי. תכף. יאללה, עבר? יאללה.
זה, זה. יופי עוד, איך כיף? מאוד. באמצע תמיד להיות. כיף? וואו, במדרה! וואו, איזה פחד. וואו, איזה פחד. כיף? נהנית? זה השיא מהירות. כיף לך שירה? עד 4:30. כיף, אה? שירה, היא לא פחדה, היא לא פחדה בסוף, נכון? כל הכבוד לך. כן, אני יודע. הופה, יופי עוד, למדת לנהוג, כל הכבוד, יופי. עכשיו אני אשב פה, קדימה, ואז אני סומך על אהוד. כן, כן. אל תדאגי, יקו. פה. יש אחד מטורף, תראה איזה מהירות הוא תוקע. אתה רואה, הוא מתקרב אלינו. כיף לך שירה? אלון! איזה מנוע, איזה מנוע. יופי, צלמי אותי קצת. זה הווידאו, אני גם מצלם. רבותיי! יופי, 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 יופי. מה קרה? שתקל שם. די, די. אל תפריט הילדה, מה אתה מדורר דורר? כך. יופי, יופי. יופי, יופי. איך נוסעים אחורה? אחורה, אחורה. מסתובבים. יופי, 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 יופי. יאללה, קדימה, יאללה, יאללה. וואי! יאללה, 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 יאללה. סע, סע, סע. אמא, אמא. יופי, פה בגשר, תעשה פרסה, אני... רבותיי, אני לוקח אתכם לסוף הירקון. שימו לב, פה נגמר הירקון. פה נגמר הירקון. כן. פשוט מהמם. כן, פה נגמר הירקון. קח את זה, קח את זה, צלם אותי. שנייה, צלם אותי, להחזיק טוב. מה קרה? לא, אנחנו עושים את זה. כן, צלם אותי, צלם אותי. אתם רואים, פה נגמר הירקון. פה נגמר למעשה הירקון. הנה, זה הסוף. אתם רואים?
רואים? המים רדודים כבר, אין פה כבר מים, אנחנו מרגישים שהסירה עומדת כזה להתהפך, אבל אנחנו דואגים שלא תתהפך. הלו, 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 וואי וואי, איזה סוף הירקון כבר בסוף. אנחנו בסוף הירקון, זה נהיה, בוא נגמר הירקון. אריאל, תן לי לדאוג. אפשר להגיע לבית, אתה מצלם אותי? אפשר להגיע, אם יהיה לנו סירה כזאת, אפשר לקחת את האות לגן, אתה רוצה? לגן. יופי, יופי, יופי. כל הכבוד, יופי! שימו לב איזה סיבוב. הופ, להחזיק חזק! להחזיק חזק! אנחנו מתהפכים! וואי, וואי. אנחנו מתהפכים! וואי, רוח רפאים! וואי יאללה, סע קדימה. בפרונט. יופי. כיף? נהנים? פעם בכמה זמן? 150. פעם ב... אבל נותנים לך סירה, מנוע. פעם ב... מתי היינו בפעם האחרונה? לפני... בדיוק. היא עוד הייתה לך בבטן. שימו לב, אנחנו עושים תחרות. מעניין מי ישיג. תן גז, פול גז. שלא יותר מהירה. יאללה, סע. תיזהר לא להתנגש בו. אם קורה משהו, אתה יודע מה לעשות, פשוט... וואי, עוד סירה מולנו. עוד סירה מולנו, אלה מטורפים, תיזהרו, אלה מטורפים. מה העניינים? איך? שירה? כן? כבר תקפו אותנו, עוצר נשימה, רבותיי. יהוו!